נמצאים בערב מאוד מרגש, בערב של שבוע החלל. ערב שיש לו חשיבות גדולה מאוד לחשוף את הנוער הצעיר שלנו, את תושבי העיר, לעתיד. העתיד שלנו היום הוא בחלל, הרבה מעבר לכל מערכות התקשורת, לכל הטכנולוגיה. אנחנו עולים לחלל, אנחנו הולכים לגור בחלל, אנחנו הולכים לעשות את כל התקשורת שלנו בחלל. זה ערב חשוב מאוד. הנוער פה, הילדים הקטנים, ההורים שלהם, השתתפו בפעילויות, בנו לעצמם טלסקופים קטנים, ראו כל מיני משקפות לתממד, צפו בכוכבים בערב הנפלא הזה בחודש פברואר, דרך טלסקופ ענק. הבית ספר שלנו, יש בו מגמה מיוחדת, מגמת התמחות באוויר וחלל, במגמה המדעית הנדסית. אני מזמינה אתכם להגיע, להתרשם בכל פעילות, לבוא, לצפות ולהתעניין, ולצמוח לתוך זה, לגדול לתוך זה, ובעתיד להיות המהנדסים של מדינת ישראל. איך אנחנו בעצם לוקחים אינפורמציה מהחלל ומקדמים את זה לצורת מחקר? חגורת האסטרואידים, מי שם המאזין, צדק, יש לנו פה את שבתאי. היום הזה הוא בעצם לשתק את השבוע החלל הישראלי לחינוך, מה ההצלחות של ישראל בתחום החלל, ובעצם אנחנו מפעילים פה תחנות שמראים פה את הייצוג של מערכות השמש. יש פה סיבור בתחנת החלל הבינלאומית. בנוסף, אנחנו יכולים לראות פה תצפיות של גלקסיות, של ערפיליות, של כוכבי לכת, דרך הטלסקופים שלנו שבהם אנחנו מבצעים את המחקר. בנוסף, יש לנו פה הרצאות, מגוון הרצאות של אנשים ומומחים בכל מיני תחומים, כמו חורים שחורים, או חלליות, או כוכב הלכת צדק, ועוד נושאים בהרצאות מעניינים. וכמובן, מציגים פה את תוכנית הספייס לאב של קרן רמון, על הפעילויות שבהן אנחנו מבצעים שם. אז התחום בחלל במצפה במעלה אדומים, החלל מתקדם בצורה משמעותית, ומשפה אנחנו משגרים לוויינים, מפה אנחנו משגרים הצלחות, נגיד זה ככה, בתחום החינוך. אנחנו מבצעים פה ניסויים, אנחנו עושים מחקרים. אני בונה מודל של הדלק.